ערב טוב חברים, ערב טוב לכל מי שהגיע לכאן כדי לצאת בקריאה גדולה, באנו חושך לגרש, באנו להחזיר את האור לעיר הזו. רק עכשיו נודע על הניסיון להצית את בית הספר הדו-לשוני בירושלים. מהו בית הספר הזה? בית הספר הזה הוא קרן אור, הוא תקווה גדולה לחיים משותפים. יושבים ילדים יהודים וערבים ולומדים ביחד, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, לחיות ביחד בירושלים. אז באים לשם אותם מזיקים, אנשים רעים מחוגים אלה או מחוגים אחרים, ושורפים את התקווה הזאת שלנו ומעלים אותה באש, והאש מתחילה בבית הזה, לא רחוק מפה, בעבר לקו הזה. שם יושבים האנשים שמסרבים להילחם במזיקים האלה, שמסרבים להילחם ברוע הזה, שנותנים לו יד ומסייעים לו. העיר הזאת נמצאת בסכנה גדולה. אנחנו יודעים על זה. העיר הזאת שחוברה כפי שחוברה, מתפרקת והולכת. ואנחנו מקווים שעוד יש איזשהו סיכוי להחזיר את הסדר, את החיים הטובים לכאן, אבל זה הולך ונהרס לנגד עינינו. אני מקווה מאוד שהאירוע הזה, כפי שאמר יריב, אני רוצה להודות ליריב, אני רוצה להודות לאראל, אני רוצה להודות לזהבה ולכולכם שבאתם לכאן. אני מקווה ביחד שמפה יוצאת היום קריאה צרה וברורה: ביבי, לך הביתה!